אפשר לחשוב על זה עוד קצת אם אתה רוצה. שם החתן? יאיר פרצ'יק. שם האם? צילה. אולי שווה לשקול את זה מחדש. אתה אוהב אותי? אני? עזבתי את הבית. אתה זוכר את שרון? את לא יצאת לי מהראש, שרון. תנועה מיותרת ואני מוריד אותך. יאיר? מכירה אותו? אני רוצה שתזיין אותי. אני רוצה לחזור. בוקר טוב, מאמי. רוצה קפה? הכל בסדר? שמחה שחזרת. אני ושרון מתחתנים בקרוב. אני באמת לא מבין מה את עושה איתו. תוך חצי שעה אנחנו מוכנים לחופה.